היו היה איש שהיה אדם מאוד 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 חכם. לא רק חכם, אבל מאוד חכם. הוא ראה משהו שאחרים לא רואים. בכל מקרה הוא אמר, מי אמר שסבל זה רע? וזה השורה התחתונה, אמר, מי אמר, תוכיח לי שסבל זה רע, מי אמר שסבל זה רע, מה למה אתה אומר שסבל זה רע? מה כאן זה קרה? עכשיו, היו מלא אנשים אחרים שהתחילו לנסות לשכנע אותו שסבל זה רע. אחד שלח אותו למילואים בן שושן. אחד אמר לו, תקשיב, סבל זה בכלל לא רע. והוא כל מיני סיפורים, בא אחד ששאל אותו שאלות, האם ככה, והאם ככה, והאם ככה, והאם ככה. כל האנשים, מה שקרה אצלם, זה שמישהו שאל שאלה תמימה, שזכותו לשאול אותו שאלה. זכותו של אדם לשאול מי אמר שסבל זה רע, זכותו. מה שאנשים עשו, זה שמו את נטל ההוכחה עליהם. זאת אומרת, הנחתם שאתם מבינים את מה שהוא שואל, הנחתם שמה שהוא שואל הוא מטיל ספק בדבר שהוא לדעתך לא נכון. זאת אומרת, אתה מניח שהבנת מה הוא שואל. אתה מניח שכשהוא אמר מי אמר שסבל זה רע, אתה מניח שאתה מבין מה הוא התכוון למילה סבל, אתה מניח שאתה מבין מה הוא התכוון למילה רע, ואתה מניח שאתה מבין מה הוא התכוון למילים מי אמר ש, ואתה כבר בטוח שיש לך תשובה למה שהוא אמר, כי אתה בטוח שסבל זה רע, ואתה חושב שהוא משוגע, ואז אתה מתחיל להתווכח איתו. אבל זה לא הגישה הנכונה. הוא אומר מי אמר ש... ואז אתה מתחיל להסתבך איתו, הוא מסתבך איתך, וזה בלגן שלם. אני אומר משהו, הוא אומר מי אמר שסבל זה רע? עד כאן הבנו, מי אמר שסבל זה רע? אני קודם כל לא מניח כלום, לא יודע כלום, לא מבין בכלום. אני קודם כל רוצה שהוא יסביר לי את השאלה. אני לא שואל אותו על השאלה, אתה אמרת לו, תגיד לי שאתה אומר סבל ורע זה אותה מילה או לא? לא יודע, לא מבין, זה כבר סיבוך. אתה אמרת מי אמר שסבל זה רע? תסביר לי מה אתה מתכוון בשאלה הזאת. הוא יצטרך להסביר מה הוא מתכוון במילה סבל. הוא יצטרך להסביר במילה מה הוא מתכוון במילה רע. הוא יצטרך להסביר מה הוא מתכוון במילים מי אמר ש. אולי שהוא אומר מי אמר ש, הוא התכוון לומר האם זה אובייקטיבי, אולי זה מה שהוא התכוון לשאול, אני לא יודע מה הוא התכוון לומר. אחרי שהוא יסביר מה הוא התכוון במילה רע, מה הוא התכוון במילה סבל, מה הוא התכוון מי אמר ש, אז אנחנו נבדוק, יכול להיות שבאמת כמו שהוא מגדיר סבל, לא מחויב שזה רע, יכול להיות שכמו שהוא מגדיר רע, לא מחויב שזה סבל, יכול להיות שמה שזה, לא מחויב, אני לא יודע מה, אני לא יודע מה הוא התכוון בכלל. תגדיר מה זה רע. ואז נראה אם בשביל, יכול להיות שכשהוא יבוא להגדיר מה זה רע, אז הוא יצטרך לתת לי דוגמה לסבל. יכול להיות שכשהוא יגדיר לי מה זה סבל, הוא ישתמש במילה רע. אני אגיד לו, אז מה אתה שואל? פשוט לגרום לשאול אותו מה הוא שואל, שיסביר את השאלה. אז תוך כדי שהוא יסביר את השאלה, אני אתן לו, אני אגיד לו דוגמה, אוקיי, תתן לי דוגמה לדבר שהוא סבל. תן לי דוגמה לדבר שהוא רע. אז אנחנו ניקח את הדוגמה לסבל, נגיד לו, אוקיי, וזה גם רע? מה אתה חושב? אני אין לי מושג מכלום, מה אתה חושב, שזה רע? הוא יגיד, אני לא יודע. אתה חושב שזה טוב? אני לא יודע. סתם, אני מסבך. נגיד שהוא יגיד, לא יודע. אוקיי, אתה יכול לתת לי דוגמה למשהו טוב? כן, הנה, זה טוב. אוקיי, אתה יכול להגיד לי, איך אתה יודע שזה טוב? נגיד לדוגמה שהוא יגיד, אני לא יודע אם זה טוב או רע. נגיד, אני אקח, אני אגיד לו, תן לי דוגמה לסבל, להגיד שמרביצים לך. נגיד לו, אוקיי, וזה רע שמרביצים לך? נגיד, אני לא יודע, וזה טוב, אני לא יודע. נגיד. נגיד לו, אוקיי, אתה מכיר, אז איך נתקדם איתו? אנחנו נגיד לו, אוקיי, אתה מכיר, אתה יכול לתת לי דוגמה למשהו רע? אז יכול להיות שהוא יגיד לא יודע, יכול להיות שהוא יגיד יודע, נכון? אם נגיד הוא יגיד לא יודע, נגיד לו, אתה יכול לתת דוגמה למשהו טוב? עוד פעם, או שהוא יגיד יודע, או שהוא יגיד לא יודע. אז בוא נניח שהוא לא יודע לתת לי דוגמה לא לטוב ולא לרע. נלך על הקיצון, הוא לא יודע לתת לי דוגמה לטוב ולרע, אין לו מושג. הוא לא יודע, הוא עדיין אומר לי מי אמר שסבל זה רע, אבל הוא לא יודע לתת לי דוגמה לסבל, הוא לא יודע לתת לי דוגמה לרע ולטוב. אז אני אגיד לו, אוקיי, אם אתה לא יודע לתת לי דוגמה לרע ולטוב, איך אתה יודע בכלל שיש דבר כזה? אולי אין דבר כזה רע וטוב. איך הגעת? שאתה אומר רע, למה אתה מתכוון? אין לך דוגמה, למה אתה מתכוון? עכשיו בוא נניח נגיד שהוא ייתן לי דוגמה לטוב. אני אגיד לו, אוקיי, אז אם זה דוגמה של טוב, אז ההפך של זה זה רע. נגיד שהוא ייתן לי דוגמה לרע. בסדר? עכשיו, נגיד שהוא נותן לי דוגמה לרע. הוא אומר לי, רע זה כשנושך אותך כביש. סבל זה כשמרביצים לך. אני אומר לו, אוקיי, אבל כשמרביצים לך זה רע? הוא אומר לי, לא יודע. איך נתקדם? הנה, הוא נותן לי דוגמה לרע. הוא אומר לי שהוא לא יודע אם הסבל הזה זה רע.
אז אנחנו נשאל אותו שאלה יותר פנימה, אני אשאל אותו, תגיד לי, איך אתה יודע שזה סבל? לפי מה החלטת שזה רע? מה ההפך של רע? טוב, נכון? איך אתה יודע שכשמשך אותך רק המסירה, אולי זה טוב? בוא ננסה למצוא מה החוקיות שלפיה הוא מחליט שמשהו מסוים הוא רע. אז אנחנו נבדוק האם אותה חוקיות ניתן להלביש אותה לדבר שהוא מגדיר שהוא סבל. האם כל דבר שהוא מגדיר שהוא סבל ניתן להגדיר אותו כרע? כל דבר שהוא מגדיר כרע ניתן. יכול להיות שסבל יותר רחב מהגדרה של רע, יכול להיות שרע יותר רחב מהגדרה של סבל, אני לא יודע. ולכן מה שהיית צריך לעשות כשהוא אומר לך מי אמר שסבל זה רע, להגיד לו האמת, אין לי מושג בכלום, בוא תסביר לי אתה מה אתה מתכוון בשאלה. ולא היית צריך גם להגיד לו אין לי מושג בכלום, כי אז הוא יגיד, אין לך מושג בכלום, עוד פעם תחילו לריב. כלומר תגיד לו, תקשיב, בוא תסביר לי בבקשה מה שאלת. כשאתה אומר מי אמר שסבל זה רע, למה אתה מתכוון, כשאתה אומר סבל למה אתה מתכוון, רע למה אתה מתכוון, תתן לי דוגמה, איך אתה יודע שזה רע, איך אתה יודע שזה סבל, ואז בוא נראה אם זה מסתדר או לא מסתדר, במקום להסתבך, מנסות להוכיח לו, וזה, מה אתה מסתבך בזה בכלל? אבל דבר אמרתי, אתה מסכים מה שאמרתי, זה הגיוני לך? כן, הגיוני, בטח שזה. אז למה רצת ישר לנסות להוכיח לו משהו? למה להוכיח לו? בשביל מה להוכיח לו? שהוא יסביר בעצמו. כי זה התחיל ממקום שביקשתי הגדרה, וראיתי שאני לא מקבל הגדרה, מה זה משנה מאיפה זה התחיל? מה זה משנה מאיפה זה התחיל? להגדיר מה זה זה ומה זה זה. ברגע שהוא לא נתן הגדרה... לא, שנייה, למה אתה צריך לבקש הגדרה? בן אדם אמר מי אמר שסבל זה רע? שיסביר, למה הוא מתכוון? זה במילים אחרות, להסביר. למה אתה מתכוון? לא, לא, תתן לי הגדרה, עכשיו סיבכת את זה, תגדיר לי. לא יודע מה זה הגדרה, אין לי מושג. מה זה זה ומה זה רע, ואז נוכל לענות. אבל ברגע שהוא לא נתן תשובה, אז כדי לא להאריך את הדיון, אמרתי לו, אוקיי. מה זה כדי להאריך את הדיון? הדיון התארך באלף שנות אור, איך כדי לא להאריך את הדיון? רגע, אבל למה ספציפית במקרה הזה לשאול אותו למה התכוונת, תסביר את השאלה, ובמקרים אחרים לא. כאילו, מה ההבדל? יש מקרה שבו בא בן אדם לדון איתך, ואתה לא, ואתה מניחים ביחד. אם מישהו שואל אותך מה השעה, אתה אומר לו, מה השעה, נכון? אבל אם אומר לך לא נכון, זה לא השעה. זאת אומרת, רגע. או שכשהוא אומר מה השעה, הוא התכוון למשהו אחר. או שהוא לא מסכים. על איך אני הגעתי למסקנה של השעה. אתה מניח שהוא אומר לך לא נכון, זה לא השעה, בגלל שהוא חושב שהשעה שלך מקולקל. אבל אולי שהוא אמר מה השעה, אולי הוא התכוון למשהו אחר, אולי התכוון מה השעה בסין, אולי הוא מתכוון שעה, הוא מתכוון זה שם של מישהו בכלל. אני לא יודע למה הוא מתכוון. צריך לדעת מה הגישה של הבן אדם לפני שאתה... אז ברגע שהוא לא מסכים איתי, אז אני אומר לו, תראה, כשהוא שואל מי אמר שסבל זה רע, מה אתה חושב שסבל זה לא רע? מה רוב אנשים חושבים? בסבל זה רע, מי רוצה לסבול, למה אתה לא רוצה לסבול, זה עושה לי רע, נניח. זאת אומרת, אתה חושב שהוא בא פה וזה משהו מוזר. אז בוא נבין מה הוא אומר, אפשר להגיד הוא משוגע וזהו, ולהגיד לו, אתה משוגע, אתה משוגע, מה ישנת, לקחת כדור ובוא לקחת? אפשר להגיד, אוקיי, למה אתה מתכוון? כי אני חושב שהוא בא לדון איתי, שיש לו ההנחות הבסיסיות, הוא מסכים עליהן, והוא בא לדון איתי על הסבל, אבל אני לא חושב ש... הוא לא מסכים על כלום, ואני צריך עכשיו להתחיל איתו מההתחלה. אתה מבין? כשהוא אומר לך, מי אמר שסבל זה רע, הוא בעצם מטיל ספק במשהו מאוד מאוד בסיסי. אתה מסכים איתי על זה? כשמישהו מטיל ספק במשהו בסיסי, אני בודק קודם כל אם הבנתי את המילים שהוא התכוון בכלל. לפני שאני מתחיל לבדוק אם זה נכון, אני לא קודם כל נבין מה הוא אמר. למה אתה מתווכח איתו עם סבל זה רע או לא, אם אתה אפילו לא יודע למה הוא התכוון במילים האלה? יכול להיות שהוא מגדיר סבל כמשהו אחר ממה שאתה מגדיר, ובזה פתרנו את הדילמה. האם אתה רוצה שנבדוק האם סבל זה רע? בא לך שנבדוק? כן. מה אתה חושב? אתה חושב ש... אוקיי, מה... אתה אומר האם סבל זה רע, נכון? האמת שאמרת את זה? אמרתי. שאתה אומר האם סבל זה רע, למה אתה מתכוון במילה סבל? תן לי דוגמה למשהו שהוא סבל בעיניך. סבל זה מישהו שאוהב מישהי והם נפרדים. זה נקרא סבל? כן, סבל זה, אתה יכול לתת לי עוד דוגמה לסבל? או רק כשמישהו אוהב מישהי והם נפרדים? כשמישהו מאבד קרוב משפחה, מישהו שאוהב... אין בעיה, הבאתי שתי דוגמאות, הלך. עכשיו, למה ביקשתי עוד דוגמה? למה לא הספקתי בדוגמה הראשונה? נכון, תנסו להבין את החוקיות. אוקיי, אז מה המשותף לשני המקרים האלה, שבהם הוא נפרד למישהו שהוא אוהב, או שאיבד קרוב משפחה, מה שני המשותף ש... כן. סבל זה מילה נרדפת לכאב? כאב? כן. אז ואם מישהו מרביץ לך, זה גם נקרא כאב? כאב פיזי או כאב נפשי? כאב... סבל אם זה כאב
אבל אתה, תראה, אתה החלפת את המילה, שנייה, אתה לקחת את המילה סבל, החלפת אותה למילה כאב, נכון? אתה מסכים איתי שלכאב יש שני פירושים, נפשי ופיזי? נכון. ראוי שנפרד מחברה שלו, הרביצה לו? לא, אז זה לא כאב. אתה משתמשתי במילה לא נכון. בוא נדייק, מה זה סבל? אז מה, מה זה סבל? נגיד שהוא נפרד, בוא נזרוק, סבל נפרד מחברה שלו? אתה יכול לתת לי דוגמה למשהו רע שקורה בחיים? יש דבר כזה רע בעיניך? אתה יכול לתת לי דוגמה למשהו שנחשב בעיניך לרע, שקורה או שקרה או שיקרה? כל דבר נפוץ של רע ושקורה בעולם. לא, רע זה משהו שהוא רע. לא, זה לא תשובה. תן לי דוגמה למשהו שהוא רע. משהו שאתה אומר זה רע. תדמיין משהו, תגיד לי, זה רע. על מה אתה אומר זה רע? אם מישהו מאיים על הקרובים שלך, זה נקרא רע? כן. למי זה רע? לך נגיד? כן. אוקיי, אז אם מישהו מאיים על הקרובים שלך, זה רע? ואם נגיד חברה שלך, ואם מישהו קרוב שלך נפטר, זה סבל. זה מה שאמרנו? זה מה שהגענו עד כאן? כן. אוקיי, אז מה אתה שואל? האם, אז מה אתה שואל? האם כשמישהו מהקרובים שלי נפטר, שזה סבל, האם זה רע? זה השאלה. לא. אמרת, מי אמר שסבל זה רע? מה שאני התכוונתי כשאמרתי את זה, אני אמרתי שבסבל יש גם תקווה. אין לי מושג מה התכוונת. אתה אמרת מי אמר שסבל זה רע. האם אמרת את המילים מי אמר שסבל זה רע? הייתי צריך להגיד שסבל רק רע. אתה התכוונת, אתה מתכוון לומר שכשאתה אמרת מי אמר שסבל זה רע, התכוונת לומר מי אמר שסבל זה רק רע. זה מה שהתכוונת לומר. נכון. אוקיי, בכלל הגענו לנושא אחר. אוקיי, שנייה, רגע, אז אתה אומר, מי אמר שסבל זה רק רע? נכון. אוקיי, אתה יכול לתת לי דוגמה למשהו שהוא רק רע בעולם הזה? מבחינתי. מבחינתך, כן. משהו שהוא רק רע, יש דבר כזה בעיניך רק רע? אתה יכול להגיד כן, לא, לא יודע, מה שבא לך. תזרום, כן, בעיניך. יש כן, לא, לא יודע, מה שבא לך. יש כן, לא, לא יודע. בשנייה הזאת לא שיש כן, לא, לא, לא יודע. בוא נתקדם, האם יש משהו שהוא רק סבל מבחינתך? יש כן, לא, לא יודע. מבחינתי? כן, משהו שהוא רק סבל מבחינתך. לא יודע, בסדר, אמר כן, אז זה סותר, אני לא נותן לסתירה, אז מה אתה אומר? האם, אז אם אין דבר שהוא רק סבל, אז זה דבר שהוא רק רע, זה הכל. אתה שמעת מישהו שאומר שיש סבל שהוא רק רע? שמעת פעם מישהו שאמר זה רק רע על משהו, שאין בזה שום דבר טוב בשום הבן בשום הקשר? שמעת פעם מישהו כזה? יש אנשים שאומרים את זה שלא יודעים על מה מדברים, כן. אוקיי, אבל בכל מקרה, מה הבנו? שהוא בכלל רצה להגיד משהו אחר, מי אמר שסבל זה רע? בכלל התכוון להגיד מי אמר שזה רק רע? אבל הוא לא שאל את זה נכון, מה נגיע לשאלה אחרת? מה התחלנו להתווכח? עכשיו שבחור כזה אומר לך, מי אמר שסבל זה רק רע? זה משפט חכם או, או גאוני? גאוני. משפט אמת. נכון? אז זה מה שהוא התכוון לומר בכלל. הבנו את הסיפור. עכשיו, השאלה שאמורה להטריד כל אחד ואחד זה למה רצתם לתת לו תשובה לפני שהבנתם למה הוא התכוון? מה לחוץ לך לתת לו תשובה? לא נתתי לו תשובה, אני אישית... מה לחוץ לך להניח שהבנת את השאלה? זה הבעיה פה. אני הייתי מתענק שהבנת את השאלה. אתה משקר. זה חצי אמת. כי אתה אמרת לו, האם סבל ורע זה אותו דבר מבחינתך? כבר הנחת שאתם מדברים על אותם מושגים. אתה לא אמרת אולי לא היה לי מושג מה הוא אמר בכלל. אם הוא אומר, מי אמר שקוריקו זה מוקוריקו, הייתי שואל אותו מה זה אומר? למה לא שאלת אותו פה? אז בוא אני אסביר לך משהו. הבעיה שלך היא נקראת תסביך נחיתות. תסביך נחיתות. כשהוא אמר מי אמר שסבל זה רע, אתה אשר הרגשת נחות. למה? כי אתה חושב שסבל זה רע. ופתאום בא מי שאומר, מי אמר שסבל זה רע? אז אשר הרגשת איום על דעתך שחושבת שסבל זה רע, ואז אשר היית צריך להתגונן לזה. הנה, גם עכשיו, אתה אפילו לא בטוח שהבנת את מה שאמרתי, ואתה אומר, לא, לא, זה לא נכון, אולי זה נכון, אתה בטוח שהבנת אותי. איך אתה יודע שזה לא נכון, אבל? אתה בטוח שהבנת אותי? אני
חלק מהדברים, כן. אתה בטוח שהבנת חלק מהדברים? איך אתה בטוח שהבנת? אולי לא הבנת כלום. אולי, אבל חלק מהדברים אני חושב שהבנתי. אבל שאלתי אם אתה בטוח שהבנת אותי. לא בטוח בכלום. אין בעיה, סבבה. אבל חלק לא הבנת? חלק לא הבנתי. אז למה אתה כבר אומר שזה לא נכון? למה? אני לא מבין מה התכוונת. למה אתה כבר אומר שזה לא נכון? חכה, אני חשבתי בטעות, אבל זה אותה תופעה. אבל תסביר לי מה התכוונת עכשיו. אני התכוונתי למקרה כמו שלך, שאתה בן אדם הזוי. אוקיי. שיש לך מחשבות. כן. שהן נכונות. הזוי. ואתה חושב שהן נכונות. כן. אבל אין לך מושג למה הן נכונות. מה אתה מתכוון? עוד פעם, תתרכז. אתה נגיד חושב שיש פה שולחן. כן. ונניח שבאמת יש פה שולחן. כן. אבל אין לך מושג למה אתה חושב שיש פה שולחן. למה נניח? אין פה שולחן. אז בא מישהו ואומר, אין פה שולחן. אז מה זאת אומרת, אתה אומר את פשוחה? אני חושב שיש, אבל אין לך מושג למה יש. כי אם אין לך מושג, יכולת להסביר לו. אבל אין לך מושג, אז אתה עכשיו קופץ. אתה אומר, תביא לי מחקרים, תביא לי מחקרים. יש אחד, כל מה ששואלים אותו, אומר, תביא לי מחקרים. מה אתה לחוץ כל כך הרבה? לא, לא, תביא לי מחקרים. הוא לא, תגיד לי, עכשיו יש שמש זורחת בחוץ. מה, יש לך מחקרים שמראים שיש שמש זורחת בחוץ? מה אתה בפאניקה על המחקרים? אין לך שכל בראש לבדוק? לא, אני, תביא לי מחקרים. יש אנשים שכשהם מביעים דעה, הם ישר נפגעים, ישר נלחצים, מישהו מאיים על, על הגאונות שלהם. אוקיי, מה אתה מתכוון מאיים על הגאונות שלהם? אני לא יודע, אין לי מושג. מה אתה חושב שהתכוונת? לא, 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 תסביר. למה אתה מתכוון כשאתה שואל אותי למה אני מתכוון? למה אתה מתכוון? אני לא מבין מה אתה מדבר. אוקיי, בוא נסביר למה שאלתי אותו למה הוא מתכוון. כשהוא שואל אותי למה אני מתכוון, למה שאלתי אותו את זה? נטל אחריו. לא, לא, לא נכון, לא נכון. הוא שואל אותי למה אני מתכוון. עכשיו, אני לא ידעתי מה לענות לו, אמרתי, איזה תשובה הוא מצפה? אמרתי מילים בעברית. הוא אומר לי, למה אתה מתכוון? עכשיו, אם הייתי חושב שלמילים שלי יש מספר פירושים, הייתי מפרש למה התכוונתי. אבל מאחר שבראש שלי כרגע אין מספר פירושים אפשריים למה שאמרתי, והוא שואל אותי למה אני מתכוון, אז במקום להסתבך, כי אני לא מבין למה הוא מתכוון לשאלה מה אני מתכוון. מה אתה יכול לפרש את מה שאני אומר, שאתה מנסה להבין למה אני מתכוון? אמרתי לו, למה אתה מתכוון? אתה שואל למה אני מתכוון. מה אתה מצפה לקבל תשובה לשאלה למה אני מתכוון? אוקיי, למה אתה מתכוון כשאתה שואל, אומר לי, אתה ישר נמצא במעודת התגוננות. עוד פעם, אתה יש לך דעות. עד כאן הבנת? לא, לא, אתה אמרת משפט, סליחה, אני אתקן את השאלה. אתה אמרת שאני מרגיש איום. אוקיי, למה התכוונת שאני מרגיש? הכוונה מרגיש, אתה, אני אסביר לך מה הכוונה. הכוונה היא שאתה בן אדם שיש תחושות שאתה לא רוצה להרגיש. עד כאן מסכים? יש תחושות שאתה לא רוצה להרגיש. כאשר מישהו מביע דעה שהיא שונה משלך בצורה קיצונית, אז אתה מרגיש תחושות שאתה לא רוצה להרגיש. יש לך תחושות שאתה לא רוצה להרגיש. אתה מזועזע מזה שהוא הביע דעה שונה משלך. אתה מרגיש איום. אתה מרגיש רע מזה שמישהו הביע דעה שונה משלך. אז אתה רוצה לברוח מהתחושה הרעה הזאת. מה הכי מהר לברוח? להגיד לו שהוא משוגע ולברוח. זה הכי מהר. הכי מהר זה לתקוף אותו. אז זהו, אני לא מסכים איתך על המסקנות. אבל גם אמרתי, אתה צודק. זה נכון. מה הבנת שאמרתי? שברגע שאני מרגיש איום, אני כדי לברוח מהרגשה. לא, אבל אתה לא הייתה על האיום. המילה איום זה צורה של תחושה רעה. זה המהות שלא המילה איום. כדי לברוח מהתחושה. המהות לא היו. זה לראות מהתחושה הרעה שאני מרגיש, אני אפשר פותר את זה על ידי התקפה, נגדית. נכון, אז קודם כל צריך לזהות, האם באמת אתה מרגיש תחושה רעה? מה אתה מרגיש, אם עכשיו יבוא מישהו לחדר ולהגיד יש פה פיל? מה זה יגרום לך להרגיש? יבוא מישהו להגיד אין פה שולחן, מה זה יגרום לך להרגיש? כיום? כרגע. עכשיו מישהו כרגע אומר שלום. יש פה שולחן, שלום, אין פה שולחן. אתה מרגיש את אותה תחושה שאומרים לך את המילה יש שולחן ואין שולחן, אותה דבר אתה מרגיש? אני מרגיש שאין ביני לבינו הסכמה על משהו מסוים. היום אני לא מרגיש הכל טוב, הכל טוב. אין לי בעיה, מעניין, איזה בעיה יכולה להיות? לא, כי אתה ציפי. מה אתה מעדיף? אם אומר יש שולחן, מה אתה מעדיף? אז אני טוען, אני טוען שכשמישהו אומר אין שולחן, תגיד מישהו, תגיד, יש לך שש אצבעות. בוא נגיד, תגיד, אין לך ידיים. בסדר? אני טוען שכשאתה תשמע את זה, אתה תרגיש רע. לא, אני לא אשמע. רגע, חכה, מה אתה לחוץ? עכשיו, למה אתה אומר שתרגיש רע? תשאל. אני לא
אולי, אני לא ארגיש רע. תכתוב לי למה אני מדבר, על מה, אולי תרגיש, אולי התכוונתי במובן מסוים. לא תרגיש שום רע במאה אחוז, אתה בטוח בזה? אני חושב, מה אתה מתכוון במאה אחוז? אני אמרתי, כשמישהו יביע דעה שאין לך ידיים, אתה תרגיש רע. אתה אמרת, אני לא ארגיש רע. עכשיו, המשפט שלך, אני לא ארגיש רע, יכול להיות נכון, רק אם אתה בטוח במאה אחוז, שאין שום אפשרות בעולם שאתה תרגיש רע כלשהו במובן מסוים, אם מישהו יגיד שאין לך ידיים. מאחר שאתה לא בטוח בזה, אז צריך לשאול אותי למה התכוונתי לפני שאתה מגיב שזה לא יקרה. לא יודע מה צריך, אני מדבר בהיגיון. איך אתה החלטת שזה לא נכון מה שאמרתי, אם עוד לא הבנת מה אמרתי? אני טוען טענה, כשמישהו אומר משהו שאתה חושב שהוא לא נכון, עושה לך רע. משהו רע, אתה מרגיש, יש לך, אתה יודע מה זה רע? מכיר רע? תחושה רע? כן. יש בתוכך תחושה רעה. לא אמרתי למה, לא הוכחתי את זה, אבל אמרתי, טענתי טענה. מה זה תחושה רעה? ב-100% מה זה תחושה רעה? אתה מרגיש משהו במציאות נגד רצונך. לא, תחושה רעה. אתה מכיר את מושג שנקרא משהו נגד רצונך? כן. כשמישהו אומר דעה שונה משלך, אתה מרגיש משהו נגד רצונך. זה מוכן להסכים לדעה הזו. באיזה מידה זה, לפי דעת חיי, נגד רצוני? תלוי בעד כמה טוב לך מהמחשבה שאתה חושב. זאת אומרת, אם אתה נגיד חושב, נגיד שיש פה שולחן, והמחשבה שיש פה שולחן עושה לך מאוד מאוד טוב, נגיד מישהו, אתה חושב, אתה תסתכל על הרכב שלך, אתה אומר, זה הרכב שלי, ועושה לך טוב המחשבה שזה הרכב שלך, אז אם מישהו יגיד, זה לא הרכב שלך, עושה לך רע. המחשבה זה לא הרכב שלך, על הרכב שלך תעשה לך מאוד רע, נכון? אתה תרגיש רע מזה שהוא מביע דעה שונה משלך, כי טוב לך במחשבה. עכשיו בואי את הדוגמה כאן. נגיד שמישהו אומר אין שולחן. למה אתה חושב שיש שולחן? כי אתה סומך על החושים שלך. עכשיו שהוא אומר אין שולחן, הוא בעצם אומר החושים שלך לא צודקים. או אתה לא רואה טוב. או אתה מפגר. זה הפירוש של אין פה שולחן. אז זה עושה לך רע, כי אתה לא רוצה לחשוב את זה. אני יכול תמיד להסכים. ולעומת זאת, אם נגיד אתה חולה סרטן, ומישהו אומר לך, אתה לא חולה סרטן, במובן מסוים זה גם עושה לך טוב, כי רע לך מלחשוב את מה שאתה חושב. זאת אומרת, אתה חושב מחשבה. כשמישהו אומר לך, זה לא נכון, אוטומטית זה מרגיש לך רע. אוקיי, אני רק אצלצל משהו. זה מרגיש לי רע, אבל אחוזים מאוד מאוד קטנים. זאת אומרת, אתה להרגיש רע, זה יכול להיות מ-0. למה אתה משקר? מאיפה אתה יודע שזה באחוזים קטנים? איך החלטת את האחוזים? אני, יש לי תחושה, סולם של רגשות. אתה יודע, הרגשתי פעם רע, הרגשתי פעם רע במצב שלך. אני לא אסבך אותך, אבל יכול להיות שאתה מרגיש כל כך רע, שאתה בכלל מדחיק את זה. יכול להיות שלא רע לך בכלל ברוב שאתה מרגיש רע, גם זה יכול להיות. אולי זה התפרסיפות, אולי. לא, אבל יכול להיות. לא, יכול להיות. יכול להיות. אני אזרום אותך, מרגיש רע ברעה מסוימת. רוב האנשים יגידו, אני אומר שרע לך מזה, למה? כי אם באמת, כי כשהוא אומר אין פה שולחן, הוא בעצם נותן לגיטימציה למחשבה שאין פה שולחן. המחשבה שאין פה שולחן היא בעצם שוללת את הלגיטימציה שלך מלחשוב שאתה יכול לסמוך על החושים, וזה שחוש הראייה שלך עובד, וזה שהזיכרון שלך עובד, שהוא שולל את הלגיטימציה שלך במשהו. אוקיי, אבל בסדר, בוא נחזור אחורה. התחלנו מהקטע של שאני הרגשתי איום. אני אומר לך, לא הרגשתי איום, אבל אני מוכן לתקן, הרגשתי. זאת המילה איום. איום הכוונה, משהו שאני לא יכול להרגיש רע. איום זאת המילה. תחושה לא טובה, בסדר. אז אני טוען, שזה מה שגורם לך ב-100% מהמקרים לקפוץ ולתת לתקוף. אז אני אומר שזה לא. מה התכוונת לתקוף? ב-100% מהמקרים, אתה רגע אמרת. מה התכוונת ב-100%? בכל מקרה שמישהו שואל אותך שאלה ואתה נותן לו תשובה והוא לא מסכים איתך ואתה ממשיך לריב איתו במקום ללכת לעשות פוס, רגע בוא נראה אם בכלל הבנתי אותו ואז אם לא מגיע להסכמה פוס, בוא נחזור עוד אחר, אולי בכלל שהוא אמר רע, אולי הוא לא דיבר בעברית, אולי שהוא אמר סבל זה רע, אולי הוא התכוון, אולי סבל זה מילה בגרוזינית, אני לא יודע בכלל בשפה הוא דיבר, אולי לא שמעתי את עצמי, אמרו לו תכתוב רגע, אולי לא שמעתי ברור. אתה יכול בבקשה לכתוב את השאלה על נייר, שנראה שקראתי את המילים נכון? אחר כך אני אכתוב, נראה שזה... אולי לא שמעתי את הצלילים. הוא לא אמר רע, הוא התכוון רע. מי אמר שסבל זה רע? אולי זה חבר? אולי, אני לא יודע, אולי אני לא שומע את הצרבת הזה, אולי אני לא יודע מה קרה פה. לפחות אתה
אני לא אין לי מושג, אני לא יודע, אני צריך לבדוק הכל. אוקיי, רגע, השאלה, אם אתה מוכן, כמה אחורה אתה מוכן לחשוב שאתה מפגר, זאת השאלה. אם אתה אומר, אולי לא שמעתי אותו נכון, אולי אני חירש, אולי אני מפגר, אולי אני משוגע, אולי אני אוטיסט, אולי אני פסיכי. אתה אומר, מה, אני פסיכי? בטוח ששמעתי אותו, בטוח שהבנתי אותו, בטוח שהבנתי למה הוא רוצה להתכוון, גם בטוח שהוא לא צודק, ואני עכשיו אתקוף אותו. ואיך אתה בטוח בכל זה? אני ואני מסכים איתך שהדרך היא נכונה וטובה, ולכן אתה לא מתקדם עם עצמך מול עצמך, כי המוח שלך אומר לך טענות, וגם את הטענות של המוח שלך אתה לא בודק, אתה אומר, עזוב, זה משוגע. אתה לא נהל דו שיח עם עצמך, אתה לא יכול נהל דו שיח איתו, אתה לא יכול נהל עם עצמך, זה אותו דבר. מה אתה עושה כשבמוח שלך קופצת איזו מחשבה משוגעת? אתה אומר, עזוב, זה שיגעון. וזה לא מתקדם לשום מקום. מה אתה רוצה להגיד? אתה אמרת לו שכשמישהו בא ואומר דעה הפוכה משלו, הוא מרגיש רע. הוא לא בכלל מרגיש טוב, כי אם בא מישהו... רק טוב הוא גם טוב. אין רק, בשום משהו... אז אני מסכים איתך, הוא מרגיש גם טוב. ברובו טוב, ברובו טוב. אני מסכים איתך שהוא מרגיש גם טוב, אבל גם רע. שבא להגיד מטומטם. אני מסכים איתך, אבל... אבל אנחנו מסכימים, כשמישהו אומר דעה שונה משלך, זה עושה לך גם טוב. ולמה? יש סיבה אחרת. יותר טוב מרע. לא יודע, טוב, טוב, חכה. קודם כל להסביר לך למה לא משנה שמישהו אומר דעה שונה משלך, למה זה עושה לך טוב. לא משנה מה הוא אמר, זה עושה לך טוב. כשמישהו אומר צריך להרוג אותך, זה עושה לך טוב. נסביר לך למה. כל מחשבה בעולם עושה לך טוב, איכשהו נגיד, תלוי כמה היא עושה לך טוב. אבל מה שאתה צריך לדעת זה שגם כל מחשבה בעולם עושה לך רע. נגיד שמישהו אומר צריך להרוג אותך, למה זה עושה לך רע? אתה רוצה לחיות. אבל זה שאתה רוצה לחיות זה עצמו עושה לך רע, כי אתה מפחד למות. אז כשמישהו אומר לך צריך להרוג אותך, מה בעצם הוא אומר? זה לא משנה אם תחיה או תמות, עדיף שתמות. אז המחשבה, עדיף שתמות, בכלל עושה לך טוב, כי מקזזת לך את זה שאתה מפחד למות, לדוגמה. נגיד שמישהו אומר, אין פה שולחן, למה זה עושה לך טוב? כי הוא בעצם אומר, החושים לא צודקים, נגיד. וכמה דברים רעים אתה חושב שהם רעים בגלל החושים. זאת אומרת, שהוא שולל את החושים, הוא בעצם שולל את כל הסבל שלך שלו מהחושים. לכן, לא משנה מה הוא אמר, זה תמיד יעשה לך טוב, תמיד יעשה לך רע. זה קודם כל כאקסיומה. כל מחשבה בעולם היא מצמצמת אותך. נגיד שמישהו יגיד לך את האלוהים. סליחה, נגיד שאתה חושב שאתה אלוהים ומישהו יגיד לך אתה לא אלוהים. גם לחשוב שאתה אלוהים, זה עושה לך רע. כי אם אתה אלוהים אז אתה לא משהו אחר, אתה לא משהו אחר, יש לך איזה חיסרון. אז לא משנה מה אמרו לך ומה חשבת, זה עשה לך טוב ועשה לך רע. כי כל מחשבה מצמצמת אותך. וגם כל מחשבה נותנת לך משהו. ולכן תמיד כשמישהו מביא הדעה שונה משלך, זה עושה לך גם טוב גם רע. עכשיו, יכול להיות שאתה ברגע מסוים תרגיש יותר טוב, פחות טוב, זה, ובדרך כלל כשאתה תרגיש יותר טוב, אז אתה תזרום איתו. כשאתה תרגיש יותר רע, אתה תתקוף אותו. וזה אתה מסכים? אז כן, זה מה שרציתי להעלות, הרעיון הזה. אז כן, הסכמתי לך. כי הוא עושה, הוא גם טוב. כן, אבל אני מדבר על התופעה שחלק גדול מהאנשים, בחלק גדול מהמקרים, כשמישהו מביא דעה שונה משלהם, הם לא מנסים להבין למה הוא התכוון, הם שם תוקפים. לא נכון ולא נכון. מה אתה קופץ? אולי הוא מגמגם. בוא ניתן דוגמה. נגיד שהילד שלך בא אליך ואומר לך, כואב לי הראש. נגיד, סתם. ואתה אומר לו, איפה כואב לך? אומר לי, לא יודע. נגיד, סתם, דוגמה. אתה אומר, אולי לא הבנתי למה הוא התכוון. אולי הוא שומר כואב לי הראש, הוא התכוון לרגל. אולי הוא לא מבטא את עצמו נכון. אולי אני לא הבנתי אותו, נכון? אתה עושה ולידציה, אתה לא מניח שהבנת אותו. אז למה אתה מניח שהבנת אותו? לא בכבוד שלך להגיד, אולי לא הבנתי אותו. אם מה שהוא אומר זה האמת, זאת האמת. מה לחוץ לך? הוא אומר, אני המשיח. אולי, הוא המשיח, תסביר לי למה אתה מתכוון, תסביר לי מה זה משיח, תסביר לי מה אתה רוצה. אולי זה נכון, אני לא יודע מה אתה אומר, אבל מי אמר שזה לא נכון? אולי זה נכון. אבל לבוא בגישה שאומרת אולי זה נכון, פירושו אולי כל מה שאני חושב זה לא נכון. ואתה לא רוצה לחשוב שמשהו שאתה חושב זה לא נכון, אז לכן אתה קופץ. אידיוט קופץ בראש, אתה עכשיו אומר לו, אתה אידיוט. ואז הוא אומר לך, לא נכון, אתה אידיוט. וזהו, וככה זה עלילה מתמשכת, לא מגיעים לשום מקום. אידיוט או אידיוט? חמור, אומרים חמור קופץ בראש. ולמה? אתה צריך כל בוקר לקום ולהגיד לעצמך, אני אולי משוגע. אני אולי משוגע, אולי אני מטומטם, אולי כל מה שאני חושב זה לא נכון. אם תעשה את זה, מה שיקרה לך בסוף היום זה שאתה תהיה במובן מסוים, שאתה תהיה הרבה יותר משוגע,
למה? כי תראה רמזור אדום, תגיד, אולי אני משוגע, אולי זה ירוק. זה אפשרות אחת מה יקרה לך. אפשרות שנייה, כשאתה תראה הרבה יותר חכם. למה? כי כשאתה תראה רמזור אדום, במוח, אז אתה תגיד, רגע, אולי זה ירוק, אולי זה אדום, אז יכול להיות שבטעות באמת זה היה רמזור ירוק, ואתה חשבת שהוא אדום. זאת אומרת, המחשבה שאומרת, אולי אני משוגע, יכולה לעזור לך לגלות את הדברים שאתה יותר חכם. היא יכולה לשדרג אותך כדי להיות יותר חכם. היא יכולה גם לקחת אותך לכיוון שלהפוך אותך ליותר משוגע. ולכן אתה צריך לנסות להבין מה האמת. מה האמת? הרמזור אדום או לא אדום? נגיד מישהו מסתכל על הרמזור, אומר, איך אני יודע אם הוא אדום או לא? איך תדע שהרמזור אדום? איך אתה יכול לדעת? איך אני יודע אם זה אדום? איך נדע אם הרמזור אדום? איך נדע? הוא אומר, אני מטיל ספק, אני לא יודע, איך אני יודע אם זה אדום או ירוק? איך אני יודע? אם זה הפנס העליון, זה לא... זה לא התשובה, הנה עוד פעם אתה רץ. עוד פעם אתה רץ בלתת תשובות. אתה עוד לא הבנת את השאלה, אני חייל את רץ התשובות. אסביר לי את השאלה. אני אסביר לך את השאלה. אני רואה רמזור, איך אני יכול לדעת שזה רמזור אדום? אולי זה רמזור ירוק. תן לי דוגמה לרמזור אדום. מכיר? רמזור אדום, הנה בוא נלך לפה, אין איזה אדום. לא יודע, אין לי מושג. שמעתי לא נוסעים ברמזור אדום, אני מפחד שזה רמזור אדום. איך אני יודע זה אדום או ירוק? רמזור. רמזור. אתה לא יודע מה זה רמזור. הרמזור זה הפנס הזה שאתה... כן, כן, זה. יש לו שלוש נורות שלו? כן. לזה אתה מתכוון? לזה. כשאתה אומר רמזור אדום, למה אתה מתכוון ברמזור? אני לא יודע, אני שואל למה הוא התכוון שאמר לו לנסוע ברמזור אדום. למה הוא התכוון? כן. אוקיי, אז... אמרו לי לא לנסוע ברמזור אדום, אני לא יודע למה התכוונו, אני שואל למה הוא התכוון. אני חושב שהבנתי אותך. כשאתה רואה את העמוד הזה עם שלושת הנורות, אוקיי, דמיין לך עמוד של שלוש נורות. כן. דולקת הנורה למעלה... אז התשובה היא זה לפי הלמעלה? לפי הלמעלה אנחנו יודעים? מה זה לפי מה? מה לא יודע, אתה עכשיו הולך על הלמעלה, איך תדע שזה אדום? בגלל שזה למעלה. אוקיי, כשאני אומר למעלה, למה אתה מתכוון ש... אין לי מושג מה הסיבה אתה עכשיו. תגיד לי מה אתה מבין שאני אומר למעלה. למעלה זה מעל. מעל מה? אתה עכשיו מנסה לבנות את התשובה שלך, שכשהוא שואל אותך מי אמר שזה רמזור אדום, תגיד לו לפי החלק העליון, אם זה חלק העליון תחתון ברמזור. אין לדוגמה. אין, נניח אין עליון תחתון, הוא יסבך אותך בעליון תחתון. מה עושים? רגע, אבל זה לא אמת, כי אז הוא ממציא לי רמזור אחר. הרמזור שאתה מתכוון... בהנחה שזה רמזור, רק צבע אחד מתחלף. הוא רואה מרחוק, הוא לא רואה אם זה למעלה או למטה. הלאה, מה עושים? אין לו מושג למעלה למטה. אתה באמת בודק ברמזור לפי למעלה למטה? אני לא, אבל המשוגע הזה... כשהרמזור מקולקל, אומרים, רגע, איפה האור נמצא? למטה או למעלה? לא, יכול להיות שהוא עיוור צבעים, אז אני אגיד, אתה רואה, זה דולק למעלה. מה שדולק למעלה בשבילי זה... אתה לא בכיוון. בוא נזרום, מה אתה אומר? למטה למעלה, אומר לך, אין פה למטה למעלה. אני רואה את הכל כיחידה אחת, לא מזה למטה למעלה. הלאה, מה עושים? אתה רואה, מה זה כיחידה אחת? לא יודע מה זה למטה למעלה, אין לי מושג. אין לי מושג, אתה צודק, טעיתי, סתם מוצאתי מילה, אין לי מושג מה זה למטה למעלה. זו השאלה, שמה למזור אגב? איך אני יודע שזה רמזור אדום? אמרו לי לא לנסוע באדום, איך אני יודע שזה לא אדום? הבנתי. לדעת, אתה יודע מה זה נקרא לדעת לדוגמה? איך סיבכת אותך? אומר לך, לא יודע? וואלה, שאלה מעניינת. יפה. מה זה לדעת? אתה אומר רמזור, למה אתה מתכוון? זה כבר סיכמנו. לא, לא סיכמנו. העמוד הזה קוראים לו רמזור. עמוד? לא, זה לא. אה, זה לא עמוד. זה עובד, אבל זה לא עמוד. חלק הזה פה זה עמוד? אתה, נראה לי, תהפוך אותו ליותר משוגע מה שהיה קודם. זה לא יאמר, הכר שהוא ידע בסוף מה זה רמזור אדום. אה? אתה לא בכיוון! למה אתה לא בכיוון? תסביר לנו. תראו, הבחור הזה הוא בחור חביב מאוד. בחור מאוד מאוד חכם, אבל לא מספיק טיפש. בגלל שהוא מאוד חכם. תראו, הוא שעה חופר, על מה זה רמזור, איך זה רמזור, למה זה רמזור, זה רמזור, זה לא רמזור, זה רמזור, מה זה לדעת? לא, אני רוצה להבין אותו. מה הוא לא שאל פעם אחת? אדום. מה זה אדום? אדום זה אמור. כשאתה אומר אדום, אתה יכול להסביר לי מה זה אדום? תן לי דוגמה לאדום, מכיר צבע אדום? שמעת מושג כזה, מכיר צבעים? מכיר אדום? תסביר לי מה זה אדום, הנה זה אדום. זה רמזור, זה צבע, זה צבע רמזור, זה צבע רמזור אדום, זה הכל, מה אתה מסתבך לי? אני אגיד לך עכשיו... הוא אומר, איך אני יודע שהרמזור אדום? תשובה. קודם כל בוא נבין אם הוא יודע לזהות מה זה רמזור. אחר כך נדע אם הוא יודע לזהות מה זה צבע, אחר כך אם הוא יודע מה זה צבע אדום. אחר כך אם הוא יודע מה זה צבע של רמזור. מה אתה מסתבך איתו על מה זה לדעת? למה לא שאלת אותו מה זה אדום? זה למטה, זה למעלה. בהתחלה שאלתי מה זה רמזור, מה אתה מתכוון לרמזור? באמת, אני לא רק זה, גם בהתחלה שאלת. זה גם התקדמות, שאלת משהו, זה כבר התקדמות. אני מרגיש טוב.
אתה אומר, הוא אומר, מי אמר שהרמזור אדום? תגיד לו, לא יודע, בוא נבדוק. מה אתה מתכוון לומר מי אמר שהרמזור אדום? אתה יודע מה זה רמזור? אם לא, אז למה אתה שואל מי אמר שהרמזור אדום? תשאל אותי, מה זה רמזור? מה אתה רץ למי אמר שהרמזור אדום? אתה יודע מה זה רמזור? לא, תשאל אותי, מה זה רמזור? אתה יודע מה זה רמזור? מה זה רמזור? תסביר לי. זה רמזור? זה לא רמזור? אני מסכם מה זה רמזור. אוקיי. צבע, מכיר? מי אמר שהרמזור בצבע אדום? צבע, אתה מכיר? תן לי דוגמה, תראה לי אדום, מכיר? אז הנה, זה רמזור אדום. עכשיו, בין לתשומת למחה יש אנשים שבאמת, ברמה כזאת צריך להסביר להם את זה. בבית משפט, הטיעון הזה של מי אמר שזה אדום, יתפוס לדעתך? מה זאת אומרת? לא הבנתי את השאלה. נגיד עכשיו, המצלמה צילמה אותך נוסע בעמוד הזה שיש מנורה אדומה למעלה. ואתה בא לשופט ואתה אומר לו, מי אמר שזה אדום? בוא תסביר לי מה זה אדום. אני אשיב לך. זה יכפיל לך את הקנס ובטל אותך. אני אשיב לך, אני אשיב לך, תקשיב. על פי החוק, אתה לא אמור לנסוע במה שהמצלמה חושבת שזה צבע אדום. זה הכל. אתה תדבר, מה המצלמה אמרה? אתה מחויב למצלמה, לא מחויבים לך. או לשוטר, או למצלמה. אתה מחויב למחוקק. אתם צריכים לדעת שיש אנשים שבאמת, אולי בצבע אדום יודעים מה זה צבע אדום, אבל יש דברים בסיסיים שצריך להסביר להם. הדברים הכי בסיסיים. הוא אומר לך, כמו שלדוגמה שנתתי פעם, מישהו שאמר, אני חושב שהוא שמע שאני אמרתי לו שאני תרנגול. נגיד אני אומר לו, אהלן, מה שלומך? אז אני מוטרד, אני נכנס לחרדה, אני אומר, אולי הוא שמע שאני אמרתי לו שאני תרנגול. אולי זה מה שהוא שמע. אולי זה מה שהוא שמע. אנחנו צריכים לבדוק מה זה שמע, איך עובדת שמיעה, איך יודעים מה מישהו שומע, מה זה תרנגול, התכוונת למילה תרנגול, התכוונת לאותיות של התרנגול, התכוונת... מה התכוונת ולהסביר לו בדיוק הכל מאפס? יש אנשים שהם לא מאמינים לשום דבר, הם בודקים הכל מאפס. הוא אומר, אתה צריך להסביר לי מה זה רמזור, איך אני יודע לזהות שזה רמזור, איך אני יודע לזהות שזה... איך אני יודע? מה, אני אמור להאמין לך? לא כולם מאמינים. יש אנשים שהם לא מאמינים, והם רוצים להבין, והם לא הסבירו להם, אז הם הוזנחו, לא הסבירו להם, נהיו משוגעים. עכשיו, מה שאתה אמור, עוד פעם, אני מצליח לשאול, ללכת עוד פעם על השאלה. עכשיו תראה, בוא נסביר עוד משהו. כשאתה אומר, מה זה לדעת, אתה לוקח את זה רחוק מדי, ואתה מסבך את זה. כי זה, לדעת זה... זה כמו לשאול אותו, מה זה יש, מה זה... אתה יכול לשאול אותו את זה. אבל זה, זה רמה מאוד בסיסית, שעכשיו אתה לא תצא משם, והוא לא, גם הוא לא מבין את זה, ואין לאיפה להתקדם. ולא צריך להגיע לשם. צריך לקחת את השכבה החיצונית של המושגים, נגיד רמזור אדום, בוא נראה שהוא מכיר רמזור, מכיר אדום. מה יש יותר סיכוי, שהוא לא יודע מה זה רמזור או שהוא לא יודע מה זה אדום? אני מניח שאדום. לא, יש יותר סיכוי שהוא לא יודע מה זה רמזור. לא, סליחה. יש יותר אנשים שיודעים מה זה אדום ולא יודעים מה זה רמזור, אז קודם כל נבין, אז יש יותר סיכוי שהוא לא יודע מה זה רמזור, אז בוא ננסה להבין מה זה רמזור. הבנו את זה, זה הכי לא יכול להבין. אחר כך נשאל מה זה אדום, נלך רמה אחת למטה, מה זה אדום. הבנו, אחר כך נשאל מה זה זה, איך יודעים שמשהו משם זה הצבע שלו. צריך ללכת, לקחת את המחשבה רמזור אדום, לסדר אותה לפי שכבות, לפי, בשכבה החיצונית. אני מסביר לך, יש שכבות. המחשבה שאומרת רמזור אדום בנויה משכבות. לדוגמה, אני מבדיל בין שלהם, אני מאמין לחושים, יש לי חוש ראייה, אחר כך אני יודע לזהות צבעים, אחר כך אני יודע לזהות אובייקטים, אחר כך אני יודע לזהות צבע של אובייקטים. יש שכבות, איך מסודרת לך בראש המחשבה רמזור אדום. ואתה צריך לעבור אותו מהשכבה החיצונית לפנימית. עד שתזהה איפה, מה הוא פספס. אבל אם לך אין מושג איך אתה יודע שהרמזור אדום, אז איך תסביר לו שהרמזור אדום חוץ מלהגיד לו שהוא משוגע? אני חושב שכדאי, לדעתי, בהתחלה הראשון, לברר את המושג אדום לעומת הרמזור. כי אדום זה יותר בסיסי, ואז קודם כל אם אני מזהה שהוא יודע מה זה אדום... מה יש יותר סיכוי שהוא לא יודע? יותר סיכוי שהוא לא יודע מה זה רמזור, או יותר סיכוי שהוא לא יודע מה זה אדום? מה אתה חושב? יותר סיכוי שהוא לא יודע מה זה רמזור. נכון, אז נתחיל מי יודע מה זה רמזור. למה שנבדוק מה זה אדום? להתחיל על איזשהו בסיס ששני, אני שותף ששני... אז תתחיל במה שיש יותר סיכוי שהוא לא יודע. למה לך להתחיל מאדום? אולי תתחיל מאיך יודעים מה זה זה? איך יודעים מה הצבע של משהו? קודם כל תתחיל מאיך יודעים מה זה רמזור.
יש לי גישה בראש שאומרת, כשאתה מדבר עם מישהו, בוא תגיע איתו להסכמה, לפחות על הדברים הבסיסיים, אז יש כבר יותר אמפתיה ו... מה שקורה אצלך, זה שאתה, אין לך מושג ברור, תראה, מה קורה אצלך במוח? קורה כזה דבר, אתה מבין שצריך להגיע איתו להסכמה ומשם להתקדם. אבל אין לך נוסחה ברורה איך עושים את זה. אז אתה אומר, תראה, מה בטוח נכון? שקודם כל בוא נראה מה מסכימים ומשם נתקדם. אז אתה אומר, בוא נסכים איתו אדום, אנחנו מסכימים, זה מסכימים, אבל אתה עושה לשוב את היד, בוא נראה מה מסכימים עד שנגיע לאיפשהו. אבל אם עליך שיש נוסחה, אתה לוקח את המחשבה, את המחשבה שלך, זה רמזור אדום, אתה שואל את עצמך, איך אני יודע שהרמזור אדום? אז אתה כותב, אני אראה איך אני יודע שהרמזור אדום. אוקיי, אז אני מניח שיש הבדל בין שניהם, אני מניח שיש פה משהו, אני מניח שלמשהו הזה קוראים רמזור, אני מניח שיש דבר כזה אדום, אני מניח שיש דבר כזה צבע, יש דבר כזה אדום, יש דבר כזה צבע אדום, מניח הנחות, ואתה, עד שאני מגיע למסקנה שיש רמזור אדום, אתה גם מסדר את זה, מה חשבתי קודם? קודם חשבתי שיש פה משהו, קודם חשבתי שזה רמזור. קודם חשבתי שזה רמזור, קודם חשבתי שזה רמזור אדום. מה חשבתי בראש שלי קודם? אתה גם רואה את הסדר, איך אתה חשבת את זה, ואז אתה מסדר את זה, ואז אתה אומר, בוא נלך לשכפה החיצונית, מה חשבתי בסוף, ובסוף מה חשבתי, או אתה מסדר את זה, מה אני הכי פחות בטוח, אני מול עצמי, מה אני הכי פחות בטוח, אז אתה מתחיל משם, אתה אומר, בוא נבדוק אם הוא מסכים איתי על זה. אתה לא, מה אני הכי בטוח שיש פה משהו, נכון? אז למה שאני אשאל אותו, האם אתה בטוח שיש פה משהו? הרי אני בטוח שיש פה משהו, למה שאני אשאל אותו את זה? כשאני אומר, יש פה רמזור אדום, אני בטוח שיש פה משהו. אז אני יכול לשאול אותו, אנחנו מסכימים שיש פה משהו? זה נכון, זה נכון לעשות את זה, אבל זה כי אתה לא יודע איך לעשות את זה בשביל אחרת, יותר יעיל. יעיל מתחיל משקמה איזה. להתחיל מהדברים שאתה הכי פחות בטוח בהם, שיש יותר סיכוי שהוא לא מסכים איתם. אז בתוך הדינמיקה של איך אני יודע שהרמזור אדום, אתה יותר בטוח לדוגמה מה זה אדום, מאשר מה זה רמזור, נגיד. אתה אמרת את זה? מה אתה אמרת? שבתוך הסיטואציה, אתה יודע יותר מה זה אדום. עכשיו מישהו בא אליך ואומר לך, טענה. איך אני אדע שמשהו מסוים? מה אתה צריך לעשות? הוא אומר לך, אין פה, אין פה, יש פה פילים. מה אתה עושה? מה עושים? מה התהליך שאתה צריך לעשות כדי לעזור לו? הוא אומר, יש פה פילים. מה אתה עושה? זה מה שאתה הסברת. אז מה אתה עושה? מה התהליך? קודם כל, מה זה פילים? לא, מה התהליך שאתה עושה עם עצמך לפני שאתה מתחיל לבדוק איתו מה הוא חושב? הוא אומר, יש פה פילים. אתה אומר לצלך, מה אני חושב שאין פה פילים? אז אתה לוקח נייר ורושם אין פה פילים. הוא אומר, יש פה פילים? אתה אומר, אין פה פילים. רושם אין פה פילים. ואז אתה שואל את עצמך, לפני שאתה מדבר איתו, אתה שואל, איך אני יודע שאין פה פילים? איך הגעתי למסקנה שאין פה פילים? ואז אתה אומר, אוקיי, דבר ראשון, אני מניח שיש פה איזה מקום מסוים. אתה מסדר את זה מההתחלה לסוף. דבר ראשון, אני בכלל מבדיל בין יש לאן. כי אם אני לא מבדיל, אני לא יודע כלום. אוקיי, אחרי שאני מבדיל, אני יודע מה זה פה. אני מזהה מקום, יודע לזהות מקומות. אחר כך אני יודע לזהות אם יש או משהו, אם יש או אין משהו במקום הזה. אחר כך אני יודע, נגיד, לזהות גדול קטן. אחר כך אני יודע לזהות שמות, אני יודע לזהות צלילים, כי פיל זה גם צליל, הצליל שנקרא פיל, ויש לי גם זיכרון, אני סומך על הזיכרון שלי שאומר לי שפיל זה משהו מסוים, ואני עושה איזה חישוב, ואז אני מגיע למסקנה שאין פילים. אחרי שהגעת לזה, עכשיו אתה לוקח את כל מה שהבנת אתה בראש שלך כדי להגיע למסקנה שאין בו פילים, ואתה מסדר את זה עכשיו בראש שלך לפני שדיברת אותו לפי סדר, מה אני הכי בטוח, מה אני הכי פחות בטוח, אני, לא הוא, לא קשור אליו. מה חשבתי קודם, שזה כמו לשאול מה אני יותר בטוח?